בוא, רגע. שלוש, ארבע. סתכל, אחי, אין לי את הרש. יאללה בוא. לקחו לך. למה אתה יכול דווקא לקחת לוט ואז זה, ספיידרמן, תסביר. אני מפתח. אני מפתח, סתכלו. יוטיוב, יוטיוב, סתכלו. אחי, גם טבע אפיק וגם מה שקרה למה. אני בהלם. עוד מעט. אוקיי, אתה ממש סביר. אני יכול להביא לך ספיידרמן מהאוהל שלי. אתה רוצה להכין לכספת? אל תיגע בה, אל תיגע בה. יו, אל תיגע בו. בוא. אני צריך שתשמור את הסנייפר הזה טוב טוב.
יש לך את הריקוד הזה, נכון? לא. קח מה שאתה רוצה. תהיה סעתיה, ענן דבסיה, ענן. אני זיק לו גברי את הכלל שאוזים עושה צער, אנן דה דיה, תתה יודה דסיה, אנן המאיה, תי תי אסעתיה, אנן דה בסיה, אנן דה בסיה, אנן דה דה יפה פרארי. אין דיק לו גברי את הכלל שאוזים עושה צער, אנן דה דיה, תתה יודה דסיה, אנן דה אייר, היה שם אייר. תהיה, תהיה. נו, יש שם עוד כחול. לא היה, יש שם היה. לא. ידען דקלוק ברית הכלל שאולי זה מוסף. אין די די. אוקיי, אבל יש שם אנשים. לא. למה, מה? אתה רוצה לעזור לי להרוס את הבוס? כמה זהב יש לך? די, נו בוא, בוא כבר, די, אני עוד פעם צריך להיות לבד, אני עוד פעם... כל פעם אני צריך להיות לבד, כל פעם אתה לא יכול לבוא לעזור לי, כן, כל